אנחנו הולכים להכין עכשיו מתכון מהיר של לברק, שזה דג מאוד עדין, דג בריכות ישראלי, עם תבשיל חיטה ורוטב יוגורט, מתכון סופר קיצי. אני מתחיל עם בישול של חיטה. החיטה הזאת היא חיטה שכבר בושלה מראש עוד לפני שארזו אותה, ולכן הבישול שלה הוא מאוד מאוד קצר, פחות או יותר 10 דקות. אני שופך אותה לתוך סיר עם ציר ירקות רותח, אני מוסיף פנימה קצת טימין וממליח מעט. את החיטה אני מבשל על אש בינונית. ללברק אני משדך כתוספת את החיטה שמתבשלת בציר, וכרוטב אנחנו נכין עכשיו רוטב פשוט מאוד של יוגורט עם מסבי טיבול. יש לי פה יוגורט של חלב עיזים, אפשר להשתמש ביוגורט בקר, שזה היוגורט הנפוץ, או ביוגורט חלב של בופלו, למי שקשה לו להקל לקטוז, שבו יש הרבה פחות לקטוז. משהו כמו 4 כפות יוגורט למנה, קצת פטרוזיליה, נענה. עכשיו, במסבי טיבול שאנחנו מוסיפים לרוטב הזה, אפשר לשחק, מי שלא אוהב נענה, בכיף יכול לוותר עליה. אני חושב שזה מוסיף גם טעם רענן למנה, וגם איזה כיוון טיפה שונה. יש לי פה רוקט, שמעבר לטעם ולצבע שהוא יוסיף, הוא נותן טיפה חריפות, סחיטה של לימון פנימה, ומלח. מכשיר המופלא של הבלנדר הידני, ממש בשנייה הופך את זה לרוטב. כשהגענו למרקם אחיד, כל עשבי הטיבול נטחנו פנימה, אנחנו מקררים את הרוטב. היוגורט, כשאנחנו טוחנים אותו, הוא מאבד מהמרקם הצמיגי שלו, הקרמי שלו, והופך להיות דליל. כמה דקות במקרר והוא יחזור להיות סמיך וקרמי. נשים אותו במקרר. היוגורט במקרר, החיטה מתבשלת, בואו ניגש לטפל בדג. מטבלים אותו לפני שהוא עולה על האש. את המחווה כבר חיממתי מתחילת העבודה על אש נמוכה. פלפל שחור, מלח. במחוות מעט שמן זית, משתמש במחוות טפלון אז אני לא צריך הרבה שמן, וממש מעט חמאה. השילוב הזה של חמאה ושמן אני משתמש בו בעיקר בשביל הטעם. נוצר פה איזה ערבוב של שמן עם חמאה שהולך להצרב לתוך הדג ולתת לי עוד טעם בעצם. עכשיו אנחנו יכולים לעבור לאש יותר גבוהה, שהמחוות חמה ואפשר לראות שהחמאה נמסה והתאחדה עם השמן. אני מניח את הדג קודם האור, ומה שאני עושה, אני מחזיק אותו קצת, ומי שמפחד מזה בכיף יכול לעשות את זה עם כף או עם מלקחיים, כדי שהאור יישאר צמוד למחוות ולא יתקפל. רק כמה שניות. והפילה השני. עכשיו ניתן לדגים לנוח על הצד הזה, על האור. אני מנמיך טיפה את האש. מה שאני רוצה לעשות זה לצלוט את הדגים על האור כמעט עד הסוף. האור מהטיגון של השמן והחמאה יהפוך להיות קריספי, ואז ממש חצי דקה לפני הסוף אנחנו הופכים את הדג, נותנים לו עוד קצת בישול על הבטן, הוא יהיה כמעט מוכן עד הסוף, ואז נקבל אור קריספי מבחוץ ובשר עסיסי מבפנים. ובינתיים עברו 10 דקות והחיטה שלנו מוכנה, ניגש לסנן אותה. החיטה שלנו מבושלת, הרוטב כבר מחכה לנו במקרר, הדג מקבל הפיכה, אפשר לראות איך האור פריך ומבושל. עכשיו נשאר לנו באמת עוד משהו כמו דקה במחוות, בשלב הזה אני אגש לטבל את החיטה. לתוך החיטה אנחנו נכניס טימין קצוץ, שן שום אחת גם קצוצה יחד עם הטימין. כך, 4 כפות חיטה בערך. שום והטימין. כמות יפה של שמן זית. פלפל שחור. מלח, מה שאני עוד מוסיף פה זה קצת פלפל שט המיובש. כדי לסיים את הדג, שהוא כבר מוכן לגמרי, אני מוסיף שני עלים של מרווה למחוות, ממש רק בסוף בשביל הריח והטיפה טעם לקראת הסוף, וסחיטה של לימון. אפשר לראות
שהלימון מתחבר עם השמן והחמה והופך לסוג של קרמל לימוני שמצפה את הדג ונותן לו חמיצות מתיקות כזאת. מתחבר מעולה עם היוגורט. בואו נרכיב את המנה. יש לנו את החיטה. עושה לנו איזה פס כזה נחמד של חיטה. הדג. והרוטב. אני אוהב לסיים את המנה הזאת עם עוד טיפה שמן זית. לברק עשוי במחבת עם חיטה ורוטב יוגורט יסבי טיבול. תיאבון.